הפסדים 28 בניצוחו של מאיר פנינגשטיין והגלגלי העזר של ארנון מילצ'ן. אוקיי. ערב טוב. ערב טוב. אוקיי, אז שנה שעברה אני צפיתי בסרט 12 שנים סלייב, וזה סרט מדהים. תודה. תספר לי מכל הסרטים שעשית עד היום, באיזה סרט אתה פשוט הכי גאה? היו זמנים באמריקה. באמת? באמת. אוקיי, אני לא מאשימה אותך. אולי אתה לא תזכור אותי, נפגשנו על הרד קרפט של ג'ולסון, של מייק בורשטיין, כן, נכון. אז אם זה כבר מוכיח לך שאני עקבית עם חדשות הבידור של לוס אנג'לס. אוקיי. יפה? I'll be there. אוקיי, אז הערב ישודר הסרט "את לי לילה". ראית אותו כבר? עדיין לא. אז אנחנו נצפה בו ביחד, נכון? 100%. תודה רבה לך, שיהיה ערב טוב. זה היה ארנון מילצ'ן, מפיק העל הישראלי.